טופ גיר בארץ. לא היה צריך יותר מזה כדי להדליק אותנו ולשלוח את יחידת האיתור המובחרת של מגזין נגב ואתר מקו ליירט את שלושת המוסקיטרים הבריטים. בסיום מערב לילי עלה בידינו להסתפח לשיירת המכוניות, על הפעם ועל חמתם. אבל בואו ניתן לתמונות לדבר בעד עצמן. בוקר נצרת. באנו לפגוש את כוכבי טופ גיר שמצלמים פרק בארץ הקודש. חשבנו שנהיה פה משוגעים יחידים באמצע הלילה, אבל אפס. באו עוד כמה. אנחנו נעקוב אחריהם היום. אנחנו נראה לאן הם נוסעים. ניסע אחרי המסע שלהם פה ברחבי ארץ הקודש ברודסטרים. הם ככל הנראה התחילו את המסע הזה די רחוק בגיאורגיה. ואנחנו נראה לאן הם ממשיכים. זה תמונות יחצדות. חצי שעה התיק שלנו עדיין לא... Crazy guys. אז נכון שעל תרבות מוטורית ומכוניות כמו שבדרך כלל רואים בטופ גיר, אנחנו בישראל יכולים רק לחלום. אבל לראות אותם קל לידינו, גם זה היה משהו. והי, אפילו השגנו חתימה של המונד.